מחזור 28 בליגת העל שלנו, המשחק השני בפלייאוף, במחזור הזה של הפלייאוף העליון, כאשר בני יהודה תל אביב מארחת כאן במושבה את הפועל חיפה. יפה, עכשיו חמישה כתומים בהתקפה הזו, זה יכול להתפתח לשער, וזה יכול, וזה גם מתפתח לשער, וזהו צ'יבוטה ב-1-0 לבני יהודה. הקבן מרים דגל נגדל, אבל אני חושב ששחקן לבן נגע בכדור. צריך לראות הילוך חוזר, לדעתי טעות. בוא נראה. שמע, אין פה נבדל. אין פה נבדל. בזמן המסירה בוודאי שאין נבדל. תמה שובר את זה. ועכשיו הוא הופך את דעתו. בזמן המסירה. בזמן המסירה, לא בזמן הקבלה, אם אפשר קצת קודם. גם כאן עוד אין נבדל. מי שנוגע בכדור הוא שחקן לבן. אני לא מזהה מי זה, לדעתי זה קפילוטו. זה קפילוטו. וקפילוטו הוא זה שבעצם מוסר לג'יפוטה, ולכן אין נבדל בהחלטה מעולה של ליאני, ו-1-0 קשר מאוד, קשר מאוד לבני יהודה. יפה מאוד המהלך הזה, והנה 2-0! אחת וחלק, גורדנה מסיים את ההתקפה, חוזז בונה אותה מצד ימין, ולהגנה של הפועל חיפה אין שום תשובה לדבר הזה. תראה, אבל לבני יהודה סיטואציה נוחה, כי בני יהודה רוצה להסתגר, לשלוח כמה שיותר שחקנים של חיפה לחלק התקפי. בוא נראה את זה, חוזז, נותן לכדור הזה לצ'יבוטה. פנדל. והאם יש פה הכשלה? כן, פנדל. וזה יכול לגמור את המשחק. הכל נכון. הולך על הגוף של צ'יפקוס. איזה כדור של חוזז, איזה כדור, איזה כדור. כן, תופס לו את הרגל. כן, כן. שם את זה בפנים, ואנחנו ב-3-0 לבני יהודה, כשעדיין יש 4 דקות למחצית הזו. בני יהודה תל אביב מענישה את הפועל חיפה על משחק נרפה מאוד. צ'יבוטה, עם המהירות העצומה שלו. הנה המסירה, והנה השער. אופה, כמעט, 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 כמעט. איזו הזדמנות לבלסקיס. בוא נראה אם באמת שני החילופים האלה יעשו את ההבדל. גם לבני יהודה יש שוער טוב. זובס לוקח את הכדור הזה. הזוז עם מסירת רוחב לא גדולה, אבל זה נשאר של הכתומים. והנה כמעט. ניסיונות של הפועל חיפה לעשות דברים מתוחכמים, כל מיני שחק כדורגל פשוט. תמה שורק, אם הוא מקבל את הצהוב הזה. צהוב שני. לסיים את המשחק באדום. הפועל חיפה עצבנית, וזה יכול להיגמר הרבה יותר רע מ-3-0, זה יכול להיגמר גם עם אדומים. לא טוב, הנה חוזז עם הכדור הזה, חוזז! לא מוצא את המסגרת, אבל מאיים בהחלט על שערו של שטקוס. והשופט מסיים את המשחק ב-3-0, מוחץ לבני יהודה תל אביב על הפועל חיפה כאן במושבה.